שלום וברכה לכל הצופים היקרים. בדור האחרון יש מושג שנחשב יחסית חדש, שזה איפור קבוע. מה זה איפור קבוע? זה איפור שלא צריך להתאפר כל פעם, אבל הוא יורד אחרי שנתיים, אחרי שלוש. האיפור הזה לא נשאר, יש פחות, יש יותר. האם יש בזה איסור של כתובת קעקע? קעקוע, האם מותר לעשות את זה? תשובה? אין בזה איסור של כתובת קעקע, מכיוון שהוא לזמן ויורד. ביתר הסבר יש לומר שבאור יש שלושה שלבים. יש את הצד הלמעלה, יש שכבה מתחת, יש מתחת יותר. בדרך כלל האיפור קבוע לא מגיע למקום שמתחת, מתחת. מגיע למקום האמצעי. הם מקודדים על ידי קידוד מסוים, עושים קידוד, עושים כמו פס כזה באור, ואז ממלאים אותו צבע. גם אם נגיד שהוא מגיע, מכיוון שהוא זמני, אין בזה איסור של כתובת קעקע. ולכן הדבר הזה לא אסור. נשים שיש להם שאלה בנושא הזה, או צריכות לשאול שאלות, שתשאל מורה הוראה האם אפשר לעשות או לא אפשר לעשות. לגבי גברים, הרבה אנשים אומרים בוא נתפוס טרמפ על זה. אז אם אין בזה כתובת קעקע, אולי אפשר לעשות דבר כזה על האור. תשובה, מה פתאום? ודאי שלא. זה מנהג של גויים לעשות את קעקוע, השם ירחם. אדם ילך עם קעקוע, זה ודאי לא ראוי ולא שייך. אפילו שאין בזה איסור שכתובת קעקע, אבל זה ודאי מנהג גויים. כל זה, זה יוצא לנשים שצריכות את זה, ויש להם צורך בדבר וכו' וכו'. ישנם נשים שצריכות לשאול בנושא הזה מורה הורה, אני לא ארחיב כאן מפאת שזה עובר לכל הציבור, אבל נשים שצריכות להתייעץ, יכולות להתייעץ מקו ההלכה לגבי איפור קבוע וכו'. אבל גברים, לא בבית מדרשנו, בוודאי שלא יעשו את זה, כי זה לא מנהג יהודי.